מצאתי אותו. אתה אמיתי עם רחפן? אתה אמיתי שאתה לא מדבר איתי? לא יכול לדבר איתך, אתה אצל רופא מומחה עכשיו באפולה, לא? בסדר, נו, אני המצאתי את זה. אתה מתכוון ששיקרת לי, למה פשוט לא אמרת לי שאתה רוצה שאני אלך, אני לא מבין. נו, זה לא קשור אליך, אני בסך הכל רציתי להיות קצת עם נטע לבד, אתה יודע. יכולת להגיד. בוא, אם הייתי אומר לא היית נעלב, לא רציתי לפגוע בך, זה הכל. הצלחת. אבל אתה לא נעלמת להורים שלך, כאילו... ההורים, לא יודע איך שאתה קורא להם, לא נעלמת להם רק בגלל זה, נכון? אין לי כלום. מה זה כלום? אין לי כלום. אין לי שום דבר, תחשוב על זה, באמת. אין לי כלום. אתה באמת חושב ככה? אני יודע את זה, אני מרגיש את זה. אז באמת משהו בך דפוק. אני יודע שאני דפוק, בגלל זה אין לי אף אחד. לא, נו, נעל, אתה דפוק כי אביעד ואשתו? הדס, קוראים לה הדס. הדס. קיצר, הם הופכים את כל היישוב כדי למצוא אותך. נטע בלחץ מטורף, ואפילו אני יצאתי מהבית בלי הקפוצ'ון. כדי להטיס את הרחפן, כי כולנו דאגנו לך. הם קנו לי אקסבוקס. די, זה כיף לך. נכון. אבל לא נראה לי שיהיה לך זמן לשחק עם כל החזרות שיהיו לנו. על מה אתה מדבר? על הקליפ שאנחנו הולכים לצלם. אנחנו מצטלמים לקליפ? כן ולא. אני אסביר לך.